אלרם נכנס לדירתו החדשה לפני פחות משנה, בפרויקט לב הדרים ברחובות. לישון במיטה, כשמים מטפטפים עליו מהתקרה. לא ממש היה בתוכניות שלו. כמו שאתם רואים, יש פה רטיבות ענקית עם טפטופים שבלתי... בלתי מפסיקים. אותנטי, כילופים של טיח גם פה, גם פה, גם מים וגם טיח, נופיע אליי ועל אשתי באופן קבוע. כל פעם אני מתקשר לחברה, מבקש מהם לבוא לתקן, לסדר, הם שולחים כל פעם קבלן משנה אחר. פעם אחת הם תקנו, פעם אחת אין להם ריצוף ספר למעלה, אז הם לא יכולים לעשות. פעם אחרי זה הם שאהבו, אבל לא מספיק. אנחנו פה לא אפילו שנה. אנחנו פה דירה מיטב כספנו. אין לי מי לדבר. מדובר בשני מגדלים חדשים, שבהם חלק מהדיירים מתלוננים על נזילות ובעיות ביוב חמורות. מענה מהקבלן? אין. שימו לב עם מה דליה נאלצת להתמודד. אנחנו לא משתמשים בשירותים הזה. יש לנו הפתעות פעמיים, שלוש פעמים בשבוע של צרכים של הדיירים שמעלינו. לא רק בדירות, הדיירים מספרים שהחניון של הבניין הוצף לפני כחודש ולא במים. צינור ביוב נפתח, סליחה על הביטוי, זרם פה חרא לחניון, הציף פה את הכל, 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 הכל מלא בחרא. צלצלתי לפרץ, כלום, לא מעניין אותם. התחיל פה טפטוף. חודשים עמד פה דלי, טפטף, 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 לא פתרו את הבעיה. לפני איזה חודש יצא דיירת מהחניון, ניגשה למעלית, לחצה על כפתור, בום, כל זה קרס מאחורי הראש שלה. אחרי שבפרץ בוני הנגב גילו שצילמנו בפרויקט, מיירו לתקן את החור בתקרת החניון. אבל זה לא נחלת קבלן אחד בלבד. לפי הערכות, ביותר משליש מהפרויקטים החדשים, רק אחרי שהקבלן מוכר את הדירה, הדיירים מגלים שנשארו עם ליקויים. בפרויקט אחר בדרום תל אביב, תראו איך נראה בניין בן 3 שנים בלבד. הנה, תסתכלי, לא גבור שום דבר. ממש כמו מעברה. למה זה צריך להיות ככה בבניין חדש? השיש חתוך, הקיר לא מטוייך. נזילות, רמת גימור ירודה, אפילו חורים במרצפות. עשו ונטה, ואפילו העריך עוד מעט עומד ליפול. אז מה יהיה? מה שיהיה חור בתוך הבית? את רואה פה את כל האמבטיה, פה, וגם בפנים האמבטיה יש אותו דבר. ממש לא נעים להיכנס להתקלר במצב כזה, ויש ריח של תחב. למה זה צריך להיות בבית חדש? אני לא מבינה את זה. זה ואיך להתנהג ואיך להתמודד איתם, אני באמת לא יודעת. אין לי את הכלים. אז ניסינו בעצמנו. למה אתה לא מתקן פה את הליקויים מחוץ לבניין? למה לא מתקן? עברו 3 שנים ולא עשית כלום. מסכים איתך שצריך לעשות שם כל מיני תיקונים, אנחנו נעשה אותם. מתי תעשה אותם, אבי? אני לא יודע, עד כמה את מתאימה, אבל... הרטיבות שיש לי בחדר באמבטיה. אתה אמרו שיתקנו את זה. גברת, גברת. מה? אם יש לך נזילה באמבטיה, אני לא יודע. לא יודע? אני צריך לתקן את זה, כן, אני לא יודע. אני לא מבינה, מה אתה כן יודע? רק לקחת כסף, זה מה שאתה יודע. ליקויי הבנייה הפכו למכת מדינה. המודעות של הרוכשים אמנם גבוהה יותר, אבל רבים נאלצים להתרטר אפילו להגיע לבתי משפט, רק כדי לקבל את הדירה כמו שהובטחה להם. ואלה התגובות לכתבה. בפרויקט לב הדרים אמרו שכמות הגשמים הקיצונית שירדה בשבועות האחרונים גרמה לתקלות נקודתיות. מיד עם קבלת הפנייה מצד הדיירים, צוותים מטעם החברה יצאו לתקן את התקלה, וכאשר הרטיבות התייבש, יהיה ניתן להמשיך בטיפול הקוסמטי. הקבלן אבי בן עמי אמר שהדיירים אשר מלינים על מצב תחזוקת הבניין מסתירים את העובדה שהם אינם משלמים דמי ניהול לפי הסכם חתום למשך למעלה מ3 שנים. בניגוד לנטען, הסכמתי בעבר ועודני מסכים להחלפת חברת הניהול לגבי הליקויים מיום סיום בניית הבניין ועד ליום זה. מתבצעים תיקונים ותחזוקה שוטפת, אשר לי אינטרס עליון לדאוג לרמת התחזוקה הגבוהה, נוכח העובדה שלי ולבני משפחתי 11 דירות בבניין.